שלום, יתרו מציע למשה רבנו שיבחר אנשי חיל, ירא אלוקים, אנשי אמת, צאן ובצע. ומשה רבנו לוקח רק אנשי חיל. מסביר הספורנו, הוא לא מצא אנשים שהם גם אנשי חיל וגם יראי אלוקים. גם אנשי אמת וגם שונאי בצע. הוא מצא או אלה או אלה. למה? כי מישהו איש חיל, אם לא יתאמץ, כוחי ועוצי מדי עשה את החיל הזה, הוא מתלהב מעצמו, הוא לא יראי אלוקים. כדי להיות גם איש חיל וגם יראי אלוקים צריך מאמץ מיוחד. וכשעושים את המאמץ הזה, זוכים לתכונה שיתרו מצפה אליה. מה שמשה לא מצא בעצת יתרו, מתגלה אצל אחת מהעם שלו, רות, אותם אותיות כמו יתרו כמעט. היא אשת חיל ויראת אלוקים. היא פוגשת את בועז שהוא גיבור חיל וירא אלוקים, ומשניהם יוצא דוד המלך שהוא גיבור חיל וירא אלוקים. שזה היה החלום של משה רבנו. כשמשה רבנו לא מצא, ולקח אנשי חיל, התוצאה הייתה 40 שנה במדבר. בקושי מצליחים להגיע לארץ ישראל. אבל כשמוצאים את שתי התכונות האלה ביחד, זוכים להגיע למלכות ישראל. זו התכונה הנדרשת מאיתנו בתקופה הזאת. להיות אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, שונאי בצע. מזה תצמח מלכות. הנקובה המיוחלת של בית דוד, אמן ואמן.